ונראה איך הוא חש ואיך הוא מרגיש. ליאת כהן רביב, תודה רבה. תודה לכם. אז האם תושבי הצפון תומכים בהפסקת האש? כאמור, מחקר חדש בדק את הנושא הזה. אנחנו אומרים עכשיו שלום באמת לאסא שפירא, ראש המסלול לפרסום ושיווק באוניברסיטת תל אביב. שלום. היי, צהריים טובים. צהריים טובים, שבת שלום. אז בוא תעשה לנו סדר, האם הציבור רוצה את ההסכם הזה? אז עשינו סקר לאחרונה, לפני כשבוע בעצם ירדנו ממנו, אני והצוות בראשות הפסיכולוג הפוליטי נמרוד ניר. הסקר מלמד שהציבור הישראלי ברובו, 2/3 ממנו, 66%, מעוניינים בשלב הזה להגיע להסכם. שאלנו אותם במפורש, האם לאחר ההישגים מול חיזבאללה ולאחר חיסול נסראללה, האם צריך ללכת לכיוון של הסכם? בגדול 2/3 מהציבור הישראלי אומרים שכן. ועם זאת, אבל שווה להתעכב רגע על השיחה האחרונה שלך לגבי הצפון, כי שאלנו גם את הציבור הישראלי באיזה תנאים הוא חושב שתושבי הצפון צריכים לחזור לבתיהם, והתנאים שבהם בסוף נסגר ההסכם, לתנאים האלו למעשה רק 1/3 מהציבור מסכים. למעשה 70% מהציבור באמת מרגיש אי נחת עם הכיוון של ההסכם הנוכחי שלנו, שבעצם לא מחסל סופית את חיזבאללה, או לא משאיר אזור חיץ צבאי בינינו לבין חיזבאללה, ככה שמצד אחד יש רצון בהסכם, מצד שני יש איזושהי... באופן פורמלי אני רק אתקן, אתה יודע, פורמלית את הדברים, כי לפי מה שאנחנו מבינים מההסכם, מי שאמור לתפוס את המושכות שלנו זה צבא לבנון, לא חיזבאללה, כלומר כן אמור להיות הסכם, בתוך ההסכם איזשהו אזור חיץ כזה, השאלה אם זה יקרה בפועל ומה היו השיניים שלנו לאכוף את זה, זה כבר משהו אחר. אבל תראה... לא, אבל שאלנו במפורש, אמרנו, האם העובדה שיש שם גוף בינלאומי כמו יוניפיל או צבא לבנון, האם די בכך, או שאנחנו רוצים צבא ישראלי, או לחלופין להביא להשמדת חיזבאללה לפני שתושבי הצפון יחזרו? אני אומר, רק 1/3 מהציבור הישראלי מקבל את התנאים הנוכחיים כתנאים שהם מספיקים לעבור חזרת תושבי הצפון. כן. תראה, כשאתה אומר הסכם מדיני או תהליך מדיני, למה אתה מתכוון שם? כשראיתי את הנתון הזה על המסך עכשיו, ש66% מהנשאלים תומכים במינוף ההישגים הצבאיים האלה להסכם מדיני או לחתירה להסכם מדיני, נסה לספר לי או לתאר לי למה אתה מתכוון כשאתה אומר הסכם מדיני. מה, נרמול עם לבנון? מה הכוונה? נקודת הקצה בסוף היא כמובן ההסכם המתעתד להיות פה הרחב, כולל הסכם עם ערב הסעודית, והאמת היא שפה הנתונים מאוד מפליאים. שאלנו את השאלה לגבי הסדרים מדיניים בתצורות שונות שלהם, והציבור הישראלי מאוד מאוד מוכן להתקדם לעבר הסדר מדיני, גם בוויתור על המשך הלחימה, לרבות הסכמה גם מול עזה, גם מול לבנון וגם מול המרחב כולו, במטרה בעצם להגיע לפה לאיזושהי תמונת מציאות חדשה, באחוזים מאוד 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 גבוהים. אז הסדר מדיני מבחינת השיח הישראלי, כפי שאנחנו בדקנו אותו, הוא מדבר על הסדר מדיני כולל. מעניין. ולסיום, בדקתם גם את נושא המסמכים המסווגים ופרשות לשכת ראש הממשלה. מה עלה בבדיקה הזו? אז פה האמת היא אחד מהנושאים המעניינים, ואני חושב שהוא מעיד בעיקר על הכיתוב בחברה הישראלית. כששאלנו באופן ישיר, האם הדלפת מסמכים לתקשורת הזרה היא מעשה של בגידה, מרבית הציבור רואה בכך כמעשה של בגידה, מעל 60%. אבל כששאלנו את השאלה, אם והתגלה שראש הממשלה נתניהו עומד מאחורי ההדלפה, איך, האם אתה מאמין שנתניהו עומד מאחורי זה? פה באמת הציבור חלוק בדעתו, רק 1/3 חושבים שכן, 1/3 חושבים שלא. כן, ממש חלוקה כמעט שווה. כן, ויותר מזה, וגם שאלנו, לא והתגלה שאכן ראש הממשלה נתניהו עומד מאחורי ההדלפה, איך היית מכנה את הפעולה הזאת? אז פתאום, במקום לקרוא לדבר הזה בגידה, אנחנו רואים שהציבור מעדיף לקרוא לזה רק הדלפה. זאת אומרת, הפריזם או העיניים הפוליטיות, שדרכם אנשים מסתכלים על המרחב הפוליטי, קובע איך הם מסתכלים על אירוע כמו העברת מידע ביטחוני לתקשורת הזרה. זה בעיקר מעיד על המצב בתוך החברה הישראלית, כמה בעצם אנחנו מסתכלים על העולם דרך העיניים שלנו. תודה רבה לך, אסא שפירא, חוקר במכון אגם, ראש המסלול לפרסום ושיווק באוניברסיטת תל אביב. תודה על הדברים האלה. תודה רבה לכם. זהו, עד כאן העדכון שלנו בשלב הזה, נגיד לכם להתראות. אנחנו יוצאים רק להפסקה קצרצרה לתשדירים, כבר חוזרים עם כל העדכונים, מכל המוקדים, ב-i24 News מנמל יפו.